כנס בזום של עומק הקשר. להירשם? לא, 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 אני לא נרשמת יותר לשום דבר בזום. אני עם הזום סיימתי, כמה, די, גמרה הקורונה, די. איפה הימים שהיינו נפגשות, היה פינת קפה, נמאס לי כבר להיות לבד, להקשיב לאיזה משהו. אני בבית, אני רוצה להיות עם הילדים, הגעתי. הכי טוב שזה בזום. ככה, לא יוצאת מהבית, לא צריכה לחבר חנייה, ויכולה לקפל כביסה. כשאני שמה על מיוט. אני כבר עשיתי מלא קורסים. איפה לא הייתי ומה לא ניסיתי? מה קורה בסוף? שאני בטוחה שגיליתי את הייעוד שלי ולא עושה עם זה כלום. אבל אולי זה הייעוד שלי. אולי זה הייעוד שלי. וחוץ מזה, מה? מותר לחפש ייעוד. לא משנה באיזה גיל אתה. מותר לחפש ייעוד. אני לייט בלומר, תמיד אמרו לי את זה. מה אני צריכה? את כל האחריות הזאת. ככה כשבנות ולא חסר באות להתייעץ איתי, אז בסדר, אז מה שאני אומרת להם זה טוב, אבל עכשיו, מה אני צריכה שהם יבואו לי בטענות אם הם יתגרשו חס וחלילה? או שלא יהיו מושמות? בשביל זה אני הולכת לכנס, אני הולכת לכנס, כדי לקבל כלים, ואולי יכולו לתת לי אותם. אני יודעת דבר אחד, עוד קורס יעלה עוד כסף. ועוד כסף אין לנו, אין לנו. אנחנו עכשיו עם כל המשכנתה הזאת, ועוד מעט יש בת מצווה לשולי, ואנחנו לא יכולים עכשיו להוציא עוד סכום כסף על החלומות שלי. כשמקצועיים, הכסף גדל. אוי, נו באמת, כסף לא גדל על העצים, כולם יודעים את זה. זה להגדיל לנו את המשכורת. אני יודעת מה, אני יודעת מה. בסדר, אז אני רוצה להיות מאמנת לזוגיות, אבל למה דווקא בעומק הקשר? מה חסר בשבע מודעות על מאמנות לזוגיות? יש מלא, כל שבת מתפרסמות מלא. למה דווקא עומק הקשר? מי אמר שאני... באמת, הקליניקה שלי ריקה, על מי אני עובדת? אני מקוששת בנות ברחוב, נו, יאללה. אני רגי שאני פשוט מחפשת לי סתם בלגן ומתבלבלת מכל האפשרויות. הרי אני יודעת שאני אוהבת ראש קטן, וטוב לי במשרד. אני יוצאת בבוקר, חוזרת בערב, אין טלפונים מכל מיני בנות, לא, הוא לא דיבר איתי, לא, הוא לא מתקשר אליי, למה, מה לא בסדר בי? מה אני צריכה את הכאב ראש הזה? מה? אני יושבת בספסל ברחוב ומטפלת באנשים, כי זה מה שאני אוהבת. נמאס לי מטכני, טכני, טכני. אני צריכה לעשות משהו משמעותי, ויש לי מה לתת. יש לי מה לתת? יש לי מה לתת, ואני הולכת לרדוף אחרי החלום שלי. אז את נרשמת? להירשם? כן.